נתחיל בשכיבה על הגב, ניקח הרבה אוויר. ואז בהוצאת האוויר נתחיל לאט לאט לגלגל את האגן ולעלות חוליה אחרי חוליה למעלה. ניקח שם רגע נשימה עמוקה, ובהוצאת אוויר נרד לאט לאט חזרה למטה חוליה אחרי חוליה. עד שהאגן לגמרי משתחרר ויש לנו שוב נקיחת אוויר. ובהוצאת אוויר האגן מתגלגל ועולה. וכבר נתחיל להרגיש איך כפות הרגליים שלנו דוחפות את הרצפה. נרגיש את העקב, את הכרית של הבוהן, את הכרית של הזרת. ואז נרד לאט לאט חזרה חוליה אחרי חוליה למטה. עד שהאגן לגמרי נשתחרר. נעשה את זה עוד פעם אחת, לקחת אוויר. ובהוצאת אוויר שוב נגלגל ונרים את האגן למעלה. עכשיו האגן נשאר למעלה ואני נותנת לכף הרגל הימנית שלי להיפתח ימינה. ואיתה גם הירך קצת ואולי קצת האגן. ונחזיר את הרגל חזרה למרכז. ואותו דבר צד שמאל, כף רגל מתגלגלת שמאלה, הירך השמאלית נפתחת, האגן קצת נפתח. ונחזור חזרה. אפשר לחשוב על הגלגול של כף הרגל החוצה. וגם בחזור, הכף רגל מתחילה את התנועה פנימה ואיתה הירך חוזרת. ואותו דבר לצד השני לפתוח ולחזור חזרה. ניתן לשני הרגליים להיפתח לשני צדדים, לפתוח את הברכיים החוצה ולחזור חזרה ואפילו קצת ללחוץ ירך לכיוון ירך. ואז שוב לפתוח החוצה לשני צדדים ולחזור לאט חזרה וכל הזמן נסו למשוך את הברכיים עוד קדימה. נסו עוד קצת להאריך את הגב, לפתוח ירחיים ולסגור חזרה. ואז בואו נגלגל את הגב חוליה אחרי חוליה למטה. ורגע לשחרר. נשימה עמוקה. נשיפה עוד פעם אחת. נגלגל את הגב ונעלה למעלה. וניקח פה עוד איזושהי ורסיה. אנחנו מעבירות את המשקל לרגל שמאל ורגל ימין עולה באוויר. ואז מה שנעשה בפוינט, נכופף את ברך ימין ונשחיל אותה מתחת לירך שמאל. ניתן לאגן להסתובב. נחזור חזרה למעלה, נייצב את האגן. עוד פעם נכופף את ברך ימין. נשחיל מתחת לירך השמאלית. נחזור חזרה, ננסה שהאגן יהיה כמה שיותר מקביל. עוד פעם אחת. נכופף. נשחיל. נחזור חזרה למעלה ונניח את כף הרגל לרצפה. אותו דבר צד שני, נשימה. נשיפה נעביר את המשקל ימינה ורגל שמאל עולה. נמתחת לתקרה. נכופף את הברך ונשחיל מתחת לירך הימנית. ונחזיר את הרגל חזרה למעלה. לייצב את האגן. חזה משוחרר למטה, לנסות לא להרים את החזה באוויר, כן? לשמור את האגן קצת מגולגל פנימה בתחושה, כמו תא קנדר. עוד פעם אחת, רגל נכנסת מתחת לשנייה. ואז עולה חזרה למעלה, נניח את כף הרגל על הרצפה, ניקח אוויר. ובהוצאת אוויר נרד לאט, לאט לאט למטה. ונשחרר, ואפשר לתת לברכיים רגע ליפול מצד לצד ימינה ושמאלה. אני אוהבת פה להרים את העקבים באוויר, ואז זה נותן לי עוד קצת טווח תנועה לפיתול הזה של הגב מצד לצד. נפיל את הברכיים שלנו כל הדרך שמאלה, ונעבור לשכב על צד שמאל של הגוף. עכשיו אני מתחילה עם הרגליים ב-90-90, אבל אז אני אקח את כפות הרגליים טיפה לאחורה. יד שמאל על הרצפה מול החזה, ניקח אוויר, ועם הוצאת אוויר אני מתחילה לפתוח את הירך הימנית. החוצה, לפתוח את הברך ולאט לסגור חזרה. ואני רוצה לוודא שהאגן שלנו ממש לא זז, שא' אני לא נשענת אחורה, ואני גם לא נותנת לאגן להתגלגל פנימה, אני ממש משאירה את הבטן ארוכה ואת הגב ארוך. ולשחרר. נעשה את זה עוד פעם אחת, לפתוח. ואז אנחנו נמשיך, אבל נוסיף את שתי כפות הרגליים באוויר, אז אני פותחת ומרימה שתי כפות רגליים, וסוגרת לאט חזרה למטה. ושוב פותחת, שתי רגליים, וחוזרת לאט. וגם פה אני מוודא שהאגן לא מתגלגל. אני אוהבת לשים את היד הימנית על האגן הימני. אתם יכולים לעשות את זה, וכמו לדחוף את האגן רחוק מאיתנו. כל הזמן להאריך את המותן. נעשה את זה עוד פעם אחת. נפתח, נשאר רגע פה, ובואו ננסה ליישר את הרגל העליונה למעלה, ולכופף חזרה עקב לעקב. ושוב ליישר את הברך, לשמור על הטרנאוט,
ולכופף חזרה. עוד פעמיים ליישר ולכופף, אגן יציב, מותן ארוכה, פעם אחרונה ליישר ולכופף, עוד לשמור על הטרנאות ולשחרר למטה. אנחנו נדחוף את עצמנו רגע לישיבה, ובואו רק נשחרר טיפה. אז אני נשארת עם רגל שמאל קדימה וימין אחורה, ורק נותנת לאגן קצת לנוע, למפרק הירך שלי קצת להיסגר פה. אז התנועתיות היא גם לטרנאוט וגם לטרן אין. החזה קצת יכול לזוז, הגב יכול קצת ככה להתחמם עוד. נשימה ונשיפה. יופי. נעביר את הרגליים לצד השני, נתחיל דווקא מהתנועתיות. אז ניתן ככה לעצמנו להישען על היד הימנית ולדחוף ממנו, ניתן לאגן שלנו קצת להיסגר ולהיפתח, לצלעות לזוז, לתנועה שבין השכמות לקרות, לקיחת אוויר, הוצאת אוויר. ואז נעבור לאט לאט לשכב על צד ימין. אז אני שוב מתחילה עם זה שהרגליים שלנו ב-90-90, המותן ארוכה, ואני קצת לוקחת את כפות הרגליים אחורה. יד שמאל על האגן השמאלי, בואו נתחיל לפתוח את הברך השמאלית, החוצה, ולאט לסגור חזרה. ונוודא שכשהרגל נפתחת, זה באמת התחושה קורית רק במפרק הירך. שוב, אני לא רוצה לגלגל את עצם הזנב לא פנימה ולא החוצה, אלא ממש להשאיר את הגב התחתון שלנו מאוד מאוד יציב, את האגן מאוד יציב, וכל התנועה קורית במפרק. החוצה וחזרה פנימה. אותו דבר, ברך שמאל עולה ושתי כפות הרגליים נפתחות, וזה נסגר לאט, חזרה למטה. ושוב, אני פותחת את הירכיים החוצה, וסוגרת לאט. נעשה את זה עוד פעמיים, לפתוח, להגיש כמו את העקבים קדימה, וחזרה למטה. ועוד פעם אחת נפתח, נשאר רגע כאן, ואז ניישר את הרגל העליונה, ונכופף חזרה ועוד קצת טרנאוט. ושוב, ליישר את הרגל, ולכופף ועוד לנסות לפתוח. עוד פעמיים, ליישר, ולכופף חזרה, ועוד פעם אחת יש לנו ליישר את הברך, ולכופף, לשמור את הטרנאוט עוד רגע אחד, ולשחרר למטה. בואו נעלה מפה לעמידת 6. ניתן לגב שלנו קצת לנוע, מסביב, לעגל, להקשיט, להניע לכל הכיוונים, מה שנעים לנו הבוקר. ואז אנחנו נהפוך את שתי כפות הרגליים ונעלה רגע אל המשולש, קצת למתוח את השוקיים, את אחורי הברכיים, לוודא שהכתפיים רחבות לצדים, אפשר לעשות גם מן הליכה כזו במקום, לכופף פעם את רגל ימין ופעם את שמאל. לחשוב על האגן שלנו קצת זז, כל פעם לפתוח צד אחד של הגב קצת יותר. ואז בואו לאט לאט נלך עם הרגליים קדימה לכיוון הידיים. ניתן לראש ולכתפיים ליפול, אפשר גם לכופף מעט את הברכיים פה. נשימה עמוקה. ובנשיפה נעלה חוליה אחרי חוליה למעלה. יופי. אז רק מה שנשאר לנו זה קצת למצוא רגע את רגל העמידה. אנחנו נתחיל על הרגל הימנית, נרים את רגל שמאל באוויר, ורק ננסה לדחוף מכף הרגל, ולנסות באופן אקטיבי ככה לצמוח עם קודקוד הראש של התקרה. ניקח איזה 2-3 מעגלים, ידיים עולות למעלה, לקחת אוויר, ובהוצאת אוויר לפתוח את הידיים רחב לצדדים ועד למטה. נוודא שהברך הימנית שלנו ישרה אבל לא נעולה. וניתן למעגלים ככה עוד קצת להצמיח אותנו לכיוון התקרה. אז הידיים עולות, וכשהן נפתחות אני חושבת על קודקוד הראש עולה עוד קצת למעלה. אפשר להניח את הידיים או מאחורי הראש או איפה שנוח לכם. ומה שאני עושה, אני פותחת את כל הגוף שמאלה. ובעצם על ידי זה רגל ימין נפתחת לטרנאוט. ואני חוזרת לאט לאט חזרה למרכז. ויש לנו את זה עוד פעמיים, רק לפתוח. בדיוק, לנסות להרגיש את הרגל עמידה מסתובבת ימינה, תוך כדי שהגוף מסתובב שמאלה. ולחזור חזרה. עוד פעם אחת לפתוח את זה. מצוין. ואז לחזור חזרה. ובואו ננסה לעשות החלפה שהיא דרך קצות האצבעות. לעלות לרלווה
לעבור לשמאל. לעלות לרלווה וימין. ושוב, קצת למצוא את הבלנס. ושמאל ואפ לימין, ופעם אחרונה אנחנו עוברים לרגל שמאל ורגע נשארים על הרגל השמאלית. בואו נפתח את הידיים עכשיו דרך הצד, שאיפה למעלה. ובנשיפה ידיים באות קדימה וקודקוד ראש ממשיך לעלות לתקרה. ושוב, ידיים עולות דרך הצד, ושוב אני מזכירה שהברך לא נעולה, ואני עדיין אבל צומחת ממנה למעלה. רק עוד מעגל אחד של הידיים פה, זאת לצמוח על הרגל עמידה, להחזיר את הידיים למטה, ואולי מאחורי הראש או איפה שנוח לכם, אנחנו מסתובבים כל הגוף ימינה. רגל שמאל בעצם מסתובבת לטרנאוט, ואני חוזרת חזרה עם כל הגוף למרכז. נסו לסרוק את החדר תוך כדי, כן, להוציא קצת את המבט החוצה ובכל זאת להישאר עם התחושה הפנימית הזאת ועם תשומת הלב למה קורה ברגל עמידה. בדיוק, לפתוח עוד פעם אחת ולחזור חזרה אל המרכז ושוב לעלות לכיוון קצות האצבעות. במקביל ידיים עולות למעלה, לקחת אוויר ואז תוציאו את האוויר החוצה, תשחררו את הידיים ותרדו לאט למטה ובואו ננער קצת את הרגליים. יופי. וכמובן אנחנו פחות או יותר מוכנים גם לשיעור בלט או למה שבא לכם לעשות עכשיו.